כותב רבנו הלב שמחה מגור, כל אדם שיורד לעולם הזה, הוא יורד עם חיים קצובים. האדם יורד עם חיים קצובים. אם למשל נגזר על האדם 70 שנה, והוא כיבד את אביו ואימו, כותב רבנו הלב שמחה מגור נשמתו עדן, אם הוא כיבד את אביו ואימו, הזמן שהוא בזבז על אבא שלו ואימא שלו, הם לא בכלל ה-70 שנה, הוא מקבל 70 נטו חוץ מזה. ואם הוא לא כיבד את אביו ואימו, הוא מקבל את ה-70 האלה ברוטו, ובדמי ימיו ייגדע ויעלה בצערה השמיימה. זה לשון הלב שמחה מגור. לכל אדם יש לו קצבת שנות חיים בזה העולם, ואותם השנים שהבן עוסק בכבוד אביו ואימו, הם אינם נכללות מכלל שנות ימי חייו של האדם. זה למעלה מהאטמוספירה, למעלה מהגדר. כיבדת, אתה מקבל אותם בפנים. אתה לא מקבל אותם בפנים, אתה מקבל אותם אחרי 70 שנה. כמה כיבדת את אביך? נקצבו עליך 70 שנה. כמה כיבדת את אביך ואימך? 3 שנים? אתה מקבל 3 שנים בפנים. 73. ובשעת הלידה, לא בבא סאלי דרבי שמעון בר יוחאי, האלוהים גזר עליך כמה לחיות. כותב החתם סופר, למה כתוב שמי שמכבד את אביו ואימו מאריך ימים? למה? אומר החתם סופר, הרבה פעמים אתה בא לבית, אשתך אומרת לך, תשמע, תהיה גם איתי. מה, אתה עכשיו תלך לאמא שלך ואבא שלך? תהיה גם עם הילדים, תכין איתם שיעורי בית. אומר החתם סופר, אתה עוזב את האישה, את הילדים, כל מה שאתה תורח על אבא שלך ואמא שלך, כתוב שזה אריכות ימים ושנים. כי את מה שבזבזת עליהם, האלוהים לא ייתן לך לבזבז עליהם בחינם. אתה תאריך ימים ושנות, חייך בטוב ושנותיך בנעימים.